אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. הקמת המדינה פתחה בפני העם שחזר לציון את הזכות לקיים את המצוות והפיות בארץ. אירוע מרגש בנושא זה קרה בתשל"ג בשדות הקיבוץ עין הנציב. כאשר טרקטור שלנו חרש במקום, עלו חתיכות השיש, ברגע שראינו מנורה ידענו, זה בית כנסת. גידרנו את השטח, קשנו חפירה ארכיאולוגית, חפירה ארכיאולוגית גילתה את שרידי בית הכנסת ובראשם את הכתובת הזאת. כתובת פסיפס עתיקה לפני 500 שנה, הגדולה ביותר בעולם. לא נתגלתה כתובת עברית, גדולה מזאת. למעשה אנחנו פוגשים פה דרישת שלום מקטעים מהתלמוד הירושלמי ומהתוספתא, אפשר לומר בכתב אבן הקדום ביותר, מאות שנים קודם לכל כתב יד אחר מימי הביניים. והכתובת כולה עוסקת בעצם במצוות התלויות בארץ. לב הכתובת הם השורות שעוסקות בתחומי ארץ ישראל. מקום שהחזיקו בו עולי בבל, מה שאנחנו קוראים תחום עולי בבל, שבו החלות המלאה של כל המצוות התלויות בארץ, והוא מוגדר שם גיאוגרפית בעשרות שמות, מתחילים באשקלון, עולים צפונה לכיוון אקו, ולאחר מכן בזווית צפונה מזרחה, פונים למרגלות החרמון, עושים סיבוב גדול שכולל חלקים גדולים של הגולן ואפילו הבשן, ועוד חלקים בעבר הירדן, ומסיימים שוב באשקלון, זה מרכז הכתובת. ביקשתי שהכתובת תהיה בעין הנציב. שאלו אותי, אתה מוכן שזה יהיה בשטח שזה התגלה? אמרתי, מה זה מחייב? זה מחייב שנפנה ארבע קירות וגג ונשים שומר. ויבואו מטיילים, יגבה מהם כסף. שאלתי, ואם גם צריך להיה פתוח בשבת? אמרו לי, כן, בוודאי, רוב עם ישראל מטייל בשבת. אמרתי, טוב, אם זה ככה, אז אנחנו לא רוצים. אולי תחליפו את השטח עם מישהו אחר, אולי תעשו שותפות עם גוי, בשום אופן לא. ואז שאלתי אם אפשר שנעשה חיקוי של הכתובת אצלנו בקיבוץ. אחרי שגמרו להעתיק את הכתובת והעבירו אותה למוזיאון בירושלים, נשארו הניירות שעליהם ציירו את הכתובת, וקיבלנו אותם, ובעזרתם חברי עין הנציב שעברו אבן אבן, ועשו פסיפס מקורי, כמו המקורי, מדויק, מדויק, כמו המקורי. והיום יותר כדאי לראות את הפסיפס הזה אצלנו, מאשר את הפסיפס בירושלים במוזיאון, כי שם מופיעות חתיכות-חתיכות, כמו שהעבירו אותם, ואין התפר ביניהם. ואצלנו רואים כתובת אחת שלמה. אנחנו רואים את עצמנו שאנחנו ממשיכים את היישוב ההוא, מקפידים כל המצוות, כמובן גם מצוות הקשורות בקרקע. למרות הפער של 1500 שנה, אנחנו ממשיכים את מה שאבותינו השאירו לנו כאן.